רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח. 1:22, מה לעזאזל הם עושים? תתעלמו מהשילוב צבעים המזעזע שלי. אתם יודעים, זה בגדי בית. אני מרגישה פתוחה איתכם, אני מצפה מכם להבין שזה לא הסטייל שלי, זה סתם כזה. זרקתי על עצמי משהו, כי מותר לי, אני בבית. אחרי שנה שלא אכלתי את זה, מאז הפסח הקודם, מצה עם שוקולד, כמו שאמרתי לכם 1,000 פעם, אני חולה על מצה, בקטע שאני אוכלת מצות גם אחרי שנגמר החג. אז כל פעם שמגיע הפסח אני כזה כן גרל, give it to me baby. מה שכן, אני ממש לא אוהבת מצה יבשה, אז אני תמיד מרטיבה אותה בקטנה, שזה לא יהיה כזה פיכסי כזה. איך אני אוהבת את הפתיחה החדשה, שוקולד חדש כשר לפסח. איך אני אוהבת שזה נוזלי כזה, מושלם. אני יודעת שזו שעה של ארוחת צהריים. בגלל שאני תמיד עורכת את הוולוגים בבוקר, אז אני לפעמים שוכחת לאכול. אז זאת הארוחת בוריים שלי. כן, אני יודעת שרצוי שאני אוכל אוכל נורמלי, אבל בשבילי זה מוש. זה כל הילדות שלי. גן עדן בפה. בהזדמנות זאת אני רוצה להגיד לכם תודה על כל הפרגון שלכם על הוולוג מצה. מעבר לזה שאני אוהבת לעשות את זה, אז זה גם ממש מדרבן אותי להמשיך, כי אני מבינה שאני גם נהנית ממה שאני עושה וגם על הדרך משפיעה על אנשים ומעלה להם חיוך. כאילו זה לא חייב עכשיו להיות איזה משהו מטורף, זה יכול להיות גם משהו קטן. מישהו מרגיש טוב מלצפות בוולוג שלי, זה מצחיק. אני תמיד אומרת אני לא אוהבת להיות קיצ'ית, ואז אני קיצ'ית. אני באמת לא בן אדם שאוהב לדבר על הרגשות שלו. אני לא אומרת לאנשים שאני אוהבת, יום, אני אוהבת אתכם. את לא מבינה כמה שאת הלב שלי ודברים כאלה. כאילו, אם אני אוהבת בן אדם, אני מביעה את זה במעשים, אבל אני יודעת שזה חשוב להגיד, כי יש אנשים שצריכים לשמוע את זה. נגיד, ממש לאחרונה אמרתי לסבא שלי שאני אוהבת אותו, ולגמרי כאילו הרגשתי שאני חייבת לומר לו את זה. הוא הסבא היחיד שנשאר לי. רציתי להגיד לו את זה לפני שיהיה מאוחר. זה עצוב לומר את זה. אני אחיה הרבה יותר בשלום עם עצמי אם אני יודע שאמרתי לו את זה, כי אני לא חושבת שאמרתי את זה מספיק לסבתות שלי ולסבא שלי השני שנפטר. אני מרגישה שאני חייבת לפצות על זה, וגם כי אני באמת אוהבת אותו, אז כאילו למה לא להגיד לו. כשאמרתי לו את זה אז ממש בכיתי והוא שמע את זה, ולא רציתי לבכות. הוא זיהה שאני מאוד אמוציונלית, והוא גם כאילו אמר לי שהוא מאוד רוצה שאני אהיה מאושרת ושהוא אוהב אותי, ואני עכשיו עוד שנייה הולכת לבכות שוב. טוב, די. הבנתם? קיצר, כן, אני אוהבת אתכם. בואו נפסיק עם הלווי דווי הזה. בואו נפסיק. את היחידה שמדברת, מיכל. אף אחד לא מדבר אלייך עכשיו. זה כאילו מסוג הרגעים שרק המצלמה היא הבסטי שלי. היא שומעת הכל. היא יודעת הכל. מזל כאילו שהיא לא יכולה לדבר, אחרת היא הייתה חושפת עליי כל כך הרבה דברים. ואז בעריכה, אני כמובן מורידה את כל הדברים שהם too much בשבילי. יש אפשרות ביוטיוב לבדוק כמה אנשים שצופים בך, הם גם רשומים אליך. וואו! 58% אנשים שצופים בוולוגים שלי הם לא רשומים לערוץ וולוגים. אני באמת שונאת להגיד את זה. תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. אבל אין מה לעשות, זאת העבודה שלי, אני רוצה שתצפו בוולוגים, וככה גם לא תפספסו. וזהו, אני אשמח שתתמכו בי, אם אתם אוהבים את התכנים שלי, כי ככה אני אוכל להמשיך לעוד הרבה שנים, עד שאני אהיה בת איזה 100. איזה צחוקים אם אני אהיה יוטיוברית בגיל 100. אתם רואים אותי מחזיקה מצלמה כשאני כזה, איפה הנכדים שלי? בואו אני אצלם אתכם לוולוג שלי. אני אשנה את הערוץ, אני אקרא לו סבתא מיכל ולוגס. איזה גאוני. מעניין אם האנשים שעכשיו צופים בוולוגים שלי, הם גם יצפו כשאני אהיה בת 100, והילדים שלהם יצפו גם. לא נראה לי שזה יקרה. כיף לדמיין. מעניין אם הילדים שלי ירצו לפתוח ערוץ יוטיוב. מעניין אם אני אסכים להם בכלל. איך אני אוהבת לדמיין? תכלס, דמיון זה משהו כל כך חשוב בחיים שלנו. אותי אישית דמיון מציל אותי. אם אני לא הייתי מדמיינת, אני לא יודעת איך הייתי שורדת. זה נשמע כאילו כבד, אבל לדמיין דברים ממש נותן לי תקווה. אני אוהבת לדמיין דברים מזויים שאין מצב שהם יקרו, אבל גם דברים שכאילו ברור שהם יקרו. כשהייתי תלמידה בבית ספר, אז תמיד דמיינתי שכאילו נכנס מישהו לכיתה והוא בא לעשות כזה דברים רעים. היה לי כזה, לא! אתה לא תעשה את זה! פח, פח, פוף, פף. וניצחתי.
יכול להיות שזה גם אחת הסיבות למה הלכתי להיות לוחמת בצבא. רציתי לשמור על אנשים ולהציל אותם, וכאילו רציתי להפוך את הדמיון למשהו מציאותי. באמת בצבא לגמרי אני מרגישה שהגשמתי את הדמיון הזה. לפעמים חלומות מתגשמים. טוב, אני עכשיו אתארגן. יש לי היום הופעה, אני נוסעת עד לנהריה, יש שם כל מיני הופעות, ואני באה להרים את המורה לקהל ולעשות חידון לפסח. אני מתרגשת! אני ממש מחכה כבר לפגוש אתכם. תגידו לי אם הייתם שם. תכלס אני צריכה להיות שם רק ב-6 בערב, אבל אני צריכה לצאת ממש מוקדם, כי זה ממש רחוק ממני. My name is Chiki, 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 Chiki. וואי, אני התמכרתי לשיר הזה בגלל הטיקטוק. מוזמנים לעקוב אחריי בטיקטוק. סליחה שאני גם חופרת על זה. אני תעקבו אחריי באינסטגרם ובטיקטוק. אם אתם רוצים תעקבו, יש שם עוד תכנים, אם לא, אז לא. אני אעשה איפור קליל, חם, אני יודעת שאני הולכת להזיע, ולא בא לי שהאיפור אינזל. איך עובר עליכם החופש בינתיים? אם אני לא טועה חופשת פסח, זאת החופשה הכי ארוכה, חוץ מהחופש הגדול. השנה הזאת, מה זה טסה? אני מרגישה כאילו רק אתמול חגגנו את ראש השנה, ואנחנו כבר באפריל. אומייגאד! וואי, נזכרתי, היום זה ה-17 באפריל. ב-27 לאפריל יש לניקיטה יום הולדת 27. פעמיים 27. ואז הוא יהיה בגילי, כי כמו שאתם יודעים אני גדולה ממנו בחצי שנה. יואו, אני עדיין לא יודעת מה אני אעשה לו ליום הולדת. האמת שהוא לא רוצה כלום. הלו. אוקיי. קיצר, אני וניקיטה, מה זה לא אכפת לנו מה להביא אחד לשנייה ביום הולדת? כאילו, מבחינתנו, פשוט להיות אחד עם השני. אנחנו לא באמת רוצים משהו. תמיד ששואל אותי מה את רוצה, אני אומרת, אותך. כאילו, אנחנו יותר אוהבים חוויות. לא יודעת מה, ללכת לאנשהו. פחות מתנות. זה פחות הקטע. בגלל שיש לי שפתיים קטנות, אני אוהבת תמיד עם תוכם, כאילו טיפה להגדיל אותן. מיש מיש! זהו. I'm done girl. זוכרים שבבלוג מצא יום 2, אז חיפשתי משקפיים? וואי, יצא לי חרוז. זה הגיע! הללויה! אני מתרגשת! האמת שהייתי צריכה חדש. המתלית ניקוי שלי למשקפיים, זל. ייי. יאו. זה הרגע שחיכיתי לו, חברים. איך אני אוהבת חדש. יו, זה כזה נקי. זה שיש עליו כבר שריטות ואני לא רואה בו טוב. המסגרת כבר... עדיף שלא תראו מקרוב, אני לא אראה לכם. בוא נגיד זה דוחה. טן טדה. אומייגאד, כמעט הכנסתי לנחיריים. וואי, זה קטן. טן טדה. אוף, וואו. אומייגאד. טוב, ייקח לי זמן להתרגל לזה. אני רואה יותר מדי טוב. כאילו, אני רואה ליטרלי שש. אני מקווה שעשיתי את הבחירה הנכונה. מה אתם אומרים? ניצן, תקשיבי שאני אפה על הטיפ שלך. היא רשמה, בזמן שאת מנקה תהפכי את הניקיון לסוג של משחק כזה, וככה יהיה לך יותר כיף ויותר קל לנקות. כשהייתי ילדה קטנה, אז הייתה איזה סדרה לילדים ששכחתי את השם שלה, זה היה בערוץ אופ. אז הדמות הראשית הייתה צריכה לסדר את החדר שלה ב-10 שניות. ותמיד אני הייתי מסדרת ביחד איתה את החדר שלי. ואני ואחותי היינו מתחרות לפעמים מי מסדרת יותר טוב או יותר מהר. אז איך אהבתם ככה? קיצר, זה ממש דרבן אותנו. אז לגמרי ממליצה לכם. אני אחליף בגדים, אז לפני ואחרי. הלכתי על משהו יותר בייסיק. תמיד אני אוהבת שנוח לי כשאני על הבמה. לא יודעת למה, אבל תמיד כשהזרועות שלי כאילו ערומות, כאילו אין להן כלום, זה מעצבן אותי. שריטה במוח שלי, לא משנה. קיצר, אני לא יודעת איפה שמתי את הצמידים שלי, אני חייבת לעשות סדר. אני אקח את השעון שלו. לפחות זה יכול לשמש כאקססורי נחמד. איך אני שונאת לשים לבד לעצמי, אני לא מצליחה. אולי אני אשים גומיה. זה כזה גומיה ג'ינס, כמו הג'ינס שלי. לא יודעת למה, עכשיו אני מרגישה הרבה יותר טוב, אפילו שזה לא מתאים אחד לשני. והשימי המפורסם, טללי טללה, שימי שימי. וסטו. אז כמו שאמרתי לכם לאחרונה, אני רוצה להיות יותר מינימליסטית, ואני יודעת מראש שאני הולכת פשוט להוציא כל כך הרבה בגדים שיש לי מהארון, שהם כבר לא הסטייל שלי, ורובם הגדול לא עולה עליי, כי אני גדלתי במידות. אז יש לי כאן הול קניות, האמת שלא קניתי את זה, זה הול קצת יותר ערכי בשבילי, כי זה יד שנייה. אז כמו שסיפרתי לכם,
סבתא שלי, אמא של אבא שלי, נפטרה ממש לאחרונה. היו לה מלא מלא בגדים סופר יפים, כזה וינטג' ובכללי מאוד אהבה אופנה וטיפוח ואיפור. ותמיד שהייתי באה אליה היא הייתה אומרת לי, מיכל בואי קחי בוסם, מיכל בואי קחי איפור, מיכל בואי קחי את הבגד הזה, הוא ממש יתאים לך. ותמיד הייתי אומרת לה, לא לא סבתא תשאירי לעצמך, הכל בסדר. והיום זה תופס מקום אחר בלב שלי, בקטע שאני כן רוצה לקחת את הדברים האלה, כי אני יודעת שהיא מאוד הייתה שמחה שאני אקח את הדברים האלה. גם עדיין יש לה בגדים את הריח שלה, שזה ממש מרגש אותי. היה לה מגייץ ופשוט הוא עובד ממש טוב. יש לנו מגייץ, הוא לא עובד משהו, אז סבתא לקחתי לך את המגייץ. היא חסכה לי כסף כי ממש תכננו לקנות מגייץ חדש. כמו שראיתם בבלוג הקודם, בליל סדר חגגנו את זה בדירה שלה, אז פשוט עברנו על כל הדברים שלה ומי שרצה כל דבר לקח. והיו כמה דברים שפשוט ממש אהבתי ואמרתי אוקיי אני חייבת. אגב, לגמרי ממליצה לכם לתמוך בבגדים יד שנייה. תתפלו, אבל אתם יכולים למצוא מלא דברים שווים שאנשים לבשו בעבר. לא חייב תמיד חדש. מאז שהייתי ילדה קטנה, רוב הבגדים שלי הם לא היו בגדים חדשים, הם היו בגדים שהבנות דודות שלי הביאו לי, הדודות, הסבתות, איזושהי חברה של אימא שלי, כי גם אימא שלי דוגלת ביד שנייה. מן הסתם אני גם קונה בגדים לא מיד שנייה. היופי זה שאני וסבתא שלי בערך באותה מידה. הכל עלה עליי. אז הפריט הראשון הוא מהמם ברמות. לדעתי הוא הפריט הכי אהוב עליי. סטייל הולכת עכשיו לפגישה חשובה ורוצה להיראות קלאסי כזה. אני ממש אוהבת. יואו, סבתא, איזה סטייל היה לך, אימאלה. יואו, יש את הריח שלה. אומייגאד. יואו, זה עלול לעשות לי דמעות. כמובן אני לא אשלב את הג'קט הזה עם הלוק הזה, כי זה לא מתאים. מוש מוש! הפריט השני, זאת כזאת חולצה מקופטרת, ארוכה, שהיא כלילה, ככה שאני כן אוכל לשים אותה לקיץ. והיא לבנה עם פסים צבעוניים כאלה. מאוד אהבתי שהיא מיוחדת. וואי, זה מהמם! קיצר, מתחת אני לא אשים חולצה, כדי שזה יראה יותר כזה אוורירי. הבגדים האלה, אני נראה לי אלבש אותם גם להשקות. אירועים חגיגיים כאלה. אז יש לי אובססיה לג'קטים, אם שמתם לב בתקופה האחרונה. אז יש לנו כאן עוד ג'קט, אבל הוא בצבע כחול נייבי. יכול להתאים לי לקיץ כי השרוול שלו קצר. אני מאוד אוהבת את הכתפיות, אני אישית מתחברת לזה, זה נותן כזה מראה חשוב כזה. אני לא סטייליסטית בשום צורה, אז שלא תחשבו. אני יודעת שאני מדברת כאילו אני איזה תינינינינה, אבל אני סתם מנסה. טוב, ככה זה נראה סגור. וואו, גירל! ימלא, אני יכולה להריח את זה כל היום. הג'קט הבא! והוא בצבע שחור. הוא קצת יותר דק, שזה מעולה. וואי, כל הבגדים שלה מבדים ממש טובים. זה בין הפריטים הכי אהובים עליי שלה. זה ירוק מנטה כזה. הוא גם יותר לחורף, לסתיו. אני מאוהבת בו! תגידו לי איזה ג'קט הכי אהבתם, לא נשארו יותר ג'קטים. הפריט הבא אולי יזכיר לכם טיפה את סטטיק ובנאל, אבל נראה לי הוא ממש מיוחד. אפשר תכלס ללבוש את זה גם סגור, או שאפשר ללבוש את זה גם פתוח, ופשוט לשים חולצה מתחת. חולצה כזאת, איך אומרים? לוס? יש כאן תפירה של איזה משהו חמודי. טוב, זה נראה לא טוב כשזה ככה, מעל החולצה. זה יכול להתאים כזה לאיזה חג, עם שם. שרשרת. אני אוהבת. זה מה שחשוב. יואו, קשה לי להוריד. אומייגאד. אני לא מצליחה. הצלחתי. פחדתי שאני אקרא את זה. גם חולצה מקופטרת. אני יכולה ללכת עם זה לאיזה יציאה עם חברים. איך אני אוהבת שאני מדמיינת את עצמי לאן אני אלך עם כל בגד. אני תמיד אוהבת להכניס את החולצות למכנסיים. אהבתי שיש כאן כיסים. מהמם! כל הזמן אני אומרת מוש מהמם, מוש מהמם. אין לך עוד אוצר מילים, גברת מיכל? הפריט האחרון! זה נראה לי דווקא היה של סבא שלי. האמת שאת זה דווקא לא מדדתי מכל מה שהיה כאן. פשוט הסתכלתי ואמרתי אוקיי, זה עלה עליי. ורציתי מכנסיים שהם כאלה די מזכירים חקי. אומייגאד. במחשבה שנייה אני חושבת שכן הייתי צריכה למדוד את זה שם, כי זה פשוט לא עולה עליי. טוב, אני אוותר על זה. מפה לשם לא לקחתי בכלל מכנסיים. טוב, היה חסר לי משהו בלוק, אז פשוט לקחתי את הג'קט השחור שעכשיו הראיתי לכם אותו, כי פשוט שחור מתאים להכל. והחלפתי לנעליים לבנות, ככה שיהיה קצת יותר ניטרלי, והוספתי פאוט שחור. יאללה, יוצאת לדרך. מה את
שומעים אותי? הולך להיות פה ערב משוגע. מיכל מנצור! חידון פסח, אני הולכת לשאול אתכם שאלות. יש כאן קבוצת הבנים, תגידו היי! היי! וקבוצת הבנות, תגידו היי! היי! נראה מי ינצח. מי אתם חושבים שינצח, הבנים או הבנות? מי חושב שהבנות שיצח? 3-4 ו... מי חושב שהבנים? נראה לי הבנות מובילות. בוא נראה אם באמת ננצח. אני אומרת שכן, אבל אני משוחדת. מדוע קרו 10 המכות? כי פרעה לא רצה לשחרר את כל היהודים ממצרים. נכון, בדיוק. שאלה הבאה לבנים, כיצד ניצלו בני ישראל? תרו בים. יפה, כל הכבוד, יפה. מיכל, אני רוצה להגיד לך תודה רבה בשם כל ביג רגבה. השעה עכשיו 7:47. אז ניקיטה חזר מהעבודה, ואני חזרתי עכשיו מההופעה, והיה לי מה זה כיף, תקשיבו. נהריה, אתם מדהימים. באמת, איזה אנרגיות. אני כל כך מתגעגעת לזה. אני שרופה עליהם. ניקיטוש קיבל מתנות לחג מהעבודה. בחרתי את הדברים האלה? האם את יודעת מה זה? לא. דלי מתקפל, שנוכל לשטוף את הרצפה ואז לאחסן אותו בנוחות. אוי, זה מעולה! מחזיק לסבון מוצק, עובד על וקום. אוי, זה מעולה, כי אני פשוט שמה את הסבון המוצק על הכיור, אז עכשיו אני אוכל לשים את זה כאן. אפשר גם להוציא את זה ולהשאיר ככה. עכשיו הדברים הם פחות בשבילך, יותר בשבילי. דיסק און קי ל-16 ג'יגה. מגן ברקים שהוא גם מפצל. זה למחשב. אז משקל מזון, שנשקול את המזון שלנו. אולי בישול אם זה יהיה טוב. על קניות, קניתי קריות. הסרטון עולה מחר. איך, זה ממוסחר. יפה. מאמן. מוש. ונשים את הסבון, וואלה. ייי. טוב, אני אסיר עכשיו איפור. ואתם זוכרים את הוולוג הקודם של הוולוג מצא, שאמרתי לכם לחפש את האפיקומנים שהחבאתי לכם? היו משהו כמו 21 אפיקומנים. היו כמה שהצליחו למצוא את הכל. אז הבטחתי שאני אקריא 6 שמות של אנשים שהצליחו. אז כל הכבוד לדנה מליבו, נעמה די, שירה וקנין, בת ציון הולצמן, ליהי חייק, ודורון אלול. מורידה את הכובע בפניכם. זה מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש! על